ודאי יתפסו, הקוראים יתפסו פה ושם כמה שגיאות. אם כן, אני מוכרח לומר, הכרך הראשון יצא לפני שנה, לפני יותר משנה. ועד היום הזה אף אחד לא כתב או טלפן לי בשביל להגיד שטעיתי בפרט זה או אחר, זה מוזר. חוץ מאחד. יום אחד אני מקבל טלפון ומתחילה צעקה רצופה של איזה חצי שעה. לא יכולתי להכניס מילה. צעקה רצופה בלי הפסקת נשימה. זה היה הבן של אורי דן. אני כתבתי על אורי דן מה שנאמר לי כשהכרתי אותו, שאביו היה בצבא הבריטי חייל והיה באונייה שטבעה, מקרה מפורסם שאוניית נושאת חיילים טבעה בים התיכון בדרך לאיטליה, לחתית האיטלקית, והבן טעה, האבא טבע, הבן גדל אצל מוסא ימאי שהיה כמה שבועות השומע הראש שלי, ולכן היה כל החיים שלו זקוק לאבא, שזה היה קודם אני, אחר כך משה דיין ובסוף אריק שרון. כתבתי בתום לב, זה מה שידעתי. הילד צעק עליי, אבא לא טבע, אבא לא מת, אבא זה וזה, ואתה שקרן ואתה נבזי וכו' וכו' וכו'. ופחדתי שהם יבואו הנה, זה יהיה מקרה סכין מספר 2. אבל כנראה שהוא נרגע. עכשיו, מאיפה בא הסיפור הזה? הרי מוסא ימאי, ששמו היה דהן, מוסא דהן, שהיה שומר ראש שלי, רצה שאני אתן עבודה לצעיר הזה, ששמו אמיתי כנראה לא היה דהן, וודאי לאורי, לא, אולי אורי היה שם משפחה שלו, לא יודע, משהו כזה. ואני נתתי לו את השם הזה, כמו שנתתי לרבים במערכת העולם הזה, והוא כנראה המציא את הסיפור הזה בשביל לשכנע אותי לקבל אותו לעבודה, חשב שזה יעזור. אבל חוץ מהמקרה המצער הזה, עד היום הזה, יותר משנה אני חושב, לא קיבלתי אף הערה אחת שמשהו לא מדויק. זה עלול להשתנות בכרך השני שצריך לצאת בעוד חודש ולהיות בחנויות בעוד חודשיים, ושם הוא מתחיל עם בחירתי לכנסת, ולכן כל הפרשות הפוליטיות יהיו בכרך השני, ושם עשויים אנשים לתקן לי תיקונים ולשנות שינויים, אבל זה לא חושב שיהיו איזה אי דיוק לא מהותי. כאמור, אני לא גנזתי שום פרט מפני שהוא לא נעים לי. יש שם כמה דברים שמאוד לא נעימים לי, כגון ההמלצה שלי לכבוש את דמשק, כגון ההצבעה שלי למען איחוד ירושלים, ודברים קטנים יותר. אני מקווה שהוא יופיע, והוא מוביל עד למותה של רחל ב-2011. אני לא חושב שעד סוף חיי יהיה מספיק חומר לכרך שלישי, אז נסתפק בשניים אלה.